בחור לרוק אנד רול, אבל לשיר ולנגן לא היה יכול. לא היה לו חוש קצב, לא הייתה לו שמיעה. לבן המלך הצעיר הייתה פשוט בעיה. יום בהיר אחד הגיעו לביקור בארמון, שני נוכלים שהודיעו יש פתרון. בן המלך הזמין אותם מיד לפגישה, הם הציגו בפניו גיטרה חדישה. גיטרה משובחת, המילה האחרונה זה הצליל הכי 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 באופנה. גיטרה מצוינת ללא מיתרים שמנגנת מעצמה צלילים נהדרים. את הצלילים האלה לא כולם שומעים, הצלילים מיועדים לאנשים חכמים. טיפש מוחלט לא ישמע דבר, הגיטרה הזאת היא ממש רוצה. בן המלך היה יושב ומנגן שעות, וכל המשרתים וכל המשרתות עמדו והקשיבו לשתיקה העמוקה, וכולם ציינו שזאת פשוט צעקה. השמועה התפשטה כמו אש בשדה קוצים, תוך שבוע הוקם מועדון מעריצים. המבקרים נשבעו כל אחד לפי התור, גיטריסט זמר כזה נולד אחד בדור. את הצלילים האלה לא כולם שומעים, הצלילים מיועדים לאנשים חכמים. טיפש מוחלט לא ישמע דבר, הגיטרה הזאת היא ממש רוצה. ומובן מאליו שלאור הציפיות החליטו לארגן מיד מסע הופעות. כל הכרטיסים נמכרו תוך שעה, ותור של קילומטרים מסתרך למופע. קהל של אלפים מצטופף באצטדיון, זרקורים הפכו את הלילה ליום. כשבן המלך עלה סוף סוף על הבמה, שמעו את הקהל בכל פינה במדינה. כולם שומעים, הצלילים מיועדים לאנשים חכמים. טיפש מוחלט לא ישמע דבר, הגיטרה הזאת היא ממש רוצה. בשיר השני כבר הדליקו נרות, ושתקו את השיר בעיניים דומעות. רק סדרן זקן אחד שעמד במעבר צעק פתאום, אני לא שומע שום דבר. תסתום את הפה, הסבא התנפלו עליו, טעות מפה סנילי צעקו עליו. והוא ניסה להצטדק, זאת כנראה טעות, אבל שומרי הראש סילקו אותו משם באלימות. את הצלילים האלה לא כולם שומעים, הצלילים מיועדים לאנשים חכמים. טיפש מוחלט לא ישמע דבר, הגיטרה הזאת היא ממש רוצה. את הצלילים האלה לא כולם שומעים, הצלילים מיועדים לצעירים חכמים. טיפש מוחלט לא ישמע דבר, תשמע יא סבא זמנך עבר.